התניא היומי ליום ט' מנחם אב שנה פשוטה. אנחנו באיגרת הקודש, איגרת מספר ד'. כאן שוב מדבר רבנו הזקן על עניין הצדקה בצורה קצת יותר עמוקה, הרבה יותר עמוקה. אין ישראל נגאלין אלא בצדקה, שנאמר ושביה בצדקה. כתיב צדק לפניו יהלך, והבה ללומר ילך, אך העניין על פי מה שכתוב, לך אמר ליבי בקשו פניי, פירוש בקשו פנימית הלב. כי הנה בלהב יסוד האש האלוקית שבלב, או הנה בהלב יסוד האש האלוקית שבלב, יש שתי בחינות, בחינת חיצוניות ובחינת פנימיות. חיצוניות הלב היא התלהבות המתלהבת מבחינת הבינה והדעת בגדולת השם. אין סוף ברוך הוא. להתבוננן או להתבונן בגדולתו ולהוליד מתבונה זו אהבה עזה כרשפי אש וכו'. ופנימיות הלב היא הנקודה שבפנימיות הלב ועומקה דליבה, שהיא למעלה מבחינת הדעת והתבונה שיוכל האדם להתבונן בליבו בגדולת השם. וכמו שכתוב ממעמקים קראתיך השם, מעומקה דליבה. ועל דרך משל כמו במילי דעלמא, כמו בענייני העולם, לפעמים יש עניין גדול מאוד מאוד, שכל חיות האדם תלוי בו, ונוגע עד נקודת פנימיות הלב ועד בכלל וגורם לו, כלומר לאדם, לפעמים לעשות מעשים ולדבר דברים שלא בדעת כלל. וזה לעומת זה ככה הוא ממש בעבודת שבלב. והיינו, לפי שבחינת נקודת פנימית הלב היא למעלה מבחינת הדעת המתפשט ומתלבש במידות שנולדו מחב"ד, כלומר מחוכמה בינה דעת כנודע. רק היא בחינת הערת חוכמה עליונה שלמעלה מהבינה והדעת, ובה מלובש וגנוז אור השם ממש, כמו שכתוב השם בחוכמה כולי, והיא בחינת ניצוץ אלוקות שבכל נפש מישראל. זה היה התניא היומי ליום ט' מנחם אב בשנה פשוטה. לימוד נעים.